אתה מבין מה אני מסביר לך? נו, תסביר לי, שאני אגיד. אתה נמצא בלופ אינסופי, שחוזר על עצמו במעגלים, בלופים, בלי שום תחנת יציאה באמצע. אין אפשרות לצאת. אתה נמצא בכלא, סגור, מכל הצדדים, שואל את הפה, זה... בסוף אתה בכלא. אפילו גם בדרך אתה בכלא, אתה תמיד בכלא. יש לך לפעמים אשליה, אני שומע אתה בחוץ, ואז אתה עוד פעם נופל, ואז יש לך יותר כאב, כי כבר שמעת אתה בחוץ, ונפלת. עכשיו, יש מצב נתון. יש פה שולחן, יש שולחן. יש מצב נתון. אתה כרגע טוען, מבחינתי תחליף את הטיעון, ואתה צריך אתה להחליף אותו, אתה טוען שאתה לא מרוצה 100% במציאות. כמו שיש שולחן, אני לא 100% מרוצה במציאות. זה מצב. בנוסף לזה, אתה גם טוען שלא ממש מתאים לך שאתה לא מרוצה 100% המציאות. אני נגיד לא מרוצה 100% המציאות וטוב לי. גם טוב לי וגם לא טוב לי, בסדר? אבל אצלי, ואתה יכול להגיד טוב, אז הוא כמוני, מה שאתה רוצה תגיד, סבבה. לא אכפת לי, אני לוקח אחריות על עצמי, בקושי. עכשיו אנחנו מדברים עליך. אתה אומר, תראה, אני לא מרוצה המציאות ב-100% ולא מתאים לי הקטע הזה. עכשיו, ואז אני אומר לך, טוב, אז יש לך שתי אפשרויות. או לקבל את זה, או ללחם בזה, או להתקע עם זה, שלוש. או להסתגל. להסתגל. לא, להסתגל זה אומר, או להסתגל, זה ימינה, לקבל את זה בסוף. או לקרב את עצמך למצב שבאמת, שגם אם מישהו אומר לך, הנה הפתרון, אתה אומר, לא צריך. מבין? מבחינתי להיות מרוצה מהבעיות שלך, פירושו שאתה אומר, הנה הכפתור מחבים, אני לא רוצה לחבות. אני לדוגמה, אם אני רוצה לחבות הבעיות, אני צריך להשתמש בשכל ונגמר הבעיות. לא רוצה, טוב שיש בעיות, יש על מה לדבר, למה? זה כבר לא משנה. יש לך את הפתרון, אתה יכול בצ'אק, אין בעיה, ואתה בכל זאת אומר, לא, לא, אני רוצה, תשאיר, אני לא רוצה להיות מאושר. מאושר תיתן לו, אני רוצה להיות לסבול, אני רוצה שיהיה לי עניינים. גם הוא שיהיה מאושר, אני רוצה את הכיף שלי בעולם. עכשיו, זה נקרא אופציה אחת. אופציה נוספת, להגיד, תקשיב, אני לא מוכן להיות מאושר, אני רוצה עכשיו לחשוב להיות מאושר, אני אלך, אעשה וזה, עד שאני אהיה סגר 100%. אפשרות שלישית זה להישאר פה, שאני גם נדפקתי מזה שאני לא מרוצה בסוף, וגם נדפקתי מזה שאני כוח להתאמץ לתקן. שזה המצב של כולם, כל הזמן. זה המצב. 50-50? כן. עוד 50-50, זה המצב שאתה גם רוצה וגם לא רוצה וגם אתה כבר יודע שזה טוב וזה לך כוח וגם אין לך כוח וגם יש לך כוח וגם על כל הסיפורים. כל הסיפורים, גם ככה. אז אני מסתכל מבחוץ ואני עושה את השירות שלי לעולם. אני נותן לך רעיונות. אתה רוצה תייסר. אתה עכשיו לא הבנת לי שום דבר שאפשר לעשות. נכון, אין מה לעשות. בסדר, אז אני הבנתי שאני בתוך איזשהו מעגל סגור ואני רוצה לצאת ממנו. עכשיו, כל מה שאני עושה, אני עדיין נמצא בתוך המעגל הסגור הזה. שאלה, יש משהו בסיסי בגישה שלו, עוד לא נתת לי מה לעשות. לא, אני... מה איתך? אני מדבר איתך. אתה רוצה לקחת אחריות? אה? אני לא נתתי לך, אין לי מה, אין לי פתרונות. אני מספיק את זה. אני בפה שלי מבין שתשובה, אני לא אקבל, אין לי, כן, אני אמצא את התשובה בתוך עצמי, בזכות עצמי. אם זה לא יגיע, כל מה שאני עושה פה עכשיו, אני עושה לעצמי נומי נומי נומי. אני רוצה להסביר, אני רוצה לגרום לך, תקשיב, יש לי גם את התשובה, יש את כל הפתרונות. אם יש תשובה, היא אצלי. אם אין תשובה, אין תשובה. אם יש תשובה, יש לי אותה. אוקיי? עכשיו תקשיב. העניין הוא, זה לא התשובה, כי יש לי את התשובה. העניין הוא שאתה לא לוקח את התשובה. אתה לוקח ושם בארון. כמו שמישהו אמרו לו, מתי הנחת תפילין? אומר, אני כל יום מניח אותם בארון. מניח אותם בארון. אני רק מעביר מדף, מניח מפה לפה. אתה מבין? אני אמרתי את זה ארוך, אני שאלתי שאלה מאוד פשוטה. אתה לא מבין. לא, אני לא אוכל. אני מסביר לך עוד פעם. אני לא נותן לך עכשיו תשובה. אתה שאלת שאלה. אין לי דרך. אין לי דרך. אתה יודע, אני לא מדבר. אין, למה לדבר? מישהו רוצה להמשיך את הנושא שלו? למה אתה עושה לי את זה? כל מה? אני מסביר לך, אתה לא מקשיב. אתה רוצה להבין? תקשיב עוד פעם. אתה, יש בעיה, אתה מעלה בעיה. נכון, אתה יכול להגיד אין לי בעיה, אין לנו, אין גם זה. נדבר על סיפורים אחר כך. אתה מעלה בעיה. אני טוען שנתתי לך מספיק תשובות עד היום, והבעיה המרכזית זה שאתה לא מתייחס ברצינות לתשובות. ואני כדי לעזור לך,
להתאחד ברצינות לתשובות, אני מנסה לגרום לך לרצות יותר את התשובה. ולגרום לך לרצות יותר את התשובה, זה לזה שתבין טוב יותר מה הבעיה. תבין, הדרך זה לא טוב, תעשה את זה. אתה יודע מה הדרך? הנה, עכשיו תקרא את הספר. אז זה לא עובד לי כוח. אז מה אתה רוצה? הנה, זה דרך. תקרא אותו מאה פעם, תבין אותו, הסתדרת. אז זה לא עובד לי כוח. השאלה זה לא דרך, יש מספיק דרכים. הדרכים לא חסרות. השאלה היא זה כמה אתה נחוש ללכת בדרך. עכשיו, כדי להיות נחוש ללכת בדרך, אתה צריך שמישהו... סוף ככה. אז אני מסביר לך את הבעיה. אולי אם תבין את הבעיה, תן לך מוטיבציה לשנות. אל תחפש תשובה, אני לא מנסה לתת לך תשובה, אני מנסה להסביר לך, קודם כל תבין את הלופ שאתה נמצא בו. קודם כל תבין את זה, אם תבין את זה, אז או שתקבל את זה, ואז נפתר הבעיה, או שממש תרצה לצאת וגם אז נפתר הבעיה. אני כאילו מנסה להסביר לך את הבעיה, לא מנסה לתת לך תשובה. מה אתה רוצה להגיד? אמרת במפגש האחרון, שדיברת, שאם אני חושב שהבנתי, אם אנחנו חושבים שהבנו, שהבנתי משהו מכל מה שדיברת איתי, אז בעצם לא הבנתי כלום. אז בעצם כאילו אני לא... זה הבנת כאילו. נכון, מה אתה בא לומר מזה? כאילו שזה לא... מה אתה בא לומר מזה עכשיו? שכאילו אני לא רוצה כבר לא להבין כלום. נכון, עכשיו בוא נסביר את זה, איך זה קשור. בפעם הקודמת אמרתי... כאילו זה מתקשר בעצם משהו. זה נכון? מה אמרתי פעם קודמת? קודם כל מה אמרתי? טוב, בוא מה אמרתי פעם קודמת. פעם קודמת אמרתי משהו פשוט. אני מסביר תיאוריות. ואם בן אדם אומר, או, הבנתי, הבנתי, עכשיו הבנתי שזה גם זה וגם יפוכו. הבנתי ש... לא הבנת, לא, אתה כאילו הבנת, אתה מאמין. אם זה נראה, אם אתה עדיין בשכל, מבין את מה שאני מדבר, אז אתה עדיין באמונה. מה שאני מסביר, זה אמור להביא אותך למצב שלא תבין שום דבר, אז הוא מילה אין לך שום בעיה. לא שאתה תבין מה התשובה. לא, לא, אני לא מבין את התשובה. לא, אני כאילו, אם אתה אומר, וואלה, אליעד חכם גרם לי להבין, להסתכל גם על ההיפוך. אוקיי, נחמד, אבל זה נקרא אמונה. אני מדבר על אני, מה שאני מדבר, ועל משהו אחר בכלל. אני רוצה שתגיע בסוף למקום שאתה תחקור עד הסוף, ואז לא תבין יותר את שני הצדדים, ואז לא תהיה לך שאלה בכלל. עכשיו, זאת אומרת שבכל פעם שאתה מנסה להבין בשכל, אתה בעצם מתרחק מהמקום של אני לא מבין שום דבר. אתה אומר, אני חייב להבין, זה ככה או ככה, או גם ככה. אם אתה מנסה להבין, אתה בעצם אומר לעצמך, יש בסוף איזו הבנה, יש בסוף איזו הבנה, זו איזו הבנה. שמהיבט מסוים, זה לא נכון, כי אין בסוף הבנה. כאילו כשאתה מנסה להבין, אתה מתרחק. עכשיו, וזה בדיוק מה שאמרתי לו קודם, אם אתה מנסה לצאת מהמועקה שלך, אתה בעצם חוטא לאמת. כי מצד האמת המוחלט, הזמן הזה במועקה, מה הבעיה? זה אותו דבר, כאילו, אם אתה אומר, וואו, איזה מושר אני אתן לי יותר מועקות, אז לא הבנת שום דבר. כאילו, עכשיו אתה אומלל מכיוון אחר. כאילו, בכל הסדנאות בעולם, אנשים יוצאים, זה, הוא גאל אותי עם המועקות, הוא פתר לי את החרדות, זה, אין לי יותר פחדים. אז לא, קודם כל אין דבר כזה במציאות. דבר שני, אז עכשיו אני דפקת על הצד השני, עכשיו אתה רק חי בהכחשה, כאילו... אני רוצה שמישהו יצא מפה ואני, וואלה, עכשיו יש לי חרדות וטוב לי איתם. זה ההישג. עכשיו אני סובל בכיף. עכשיו אני סובל מזה שאני נהנה ונהנה מזה שאני סובל. שיהיה את ההיפוכים. כאילו, ואין לי מושג מה אמרתי בכלל. אתה מבין? כאילו, שיהיה לך את הרבה יותר מעבר ל... שאני לא יודע על זה. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו... אה? אולי זה לא קשה. לא, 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 לא. בחבל שלא זה קשה. עכשיו, מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאני אתקדם לפתרון? אז אני רוצה לשאול לגבי בעצם מה שאתה אומר, אני מבין כן נכון, שבעצם המחשבות... שאני אתן לו דוגמה, זה כמו ילד שגר אצל ההורים, שהילד, הורים ללכת לעבוד, לא רוצה לעבוד, אין לי כוח לעבוד, מפטרים אותי מזה, ואז אבא שלו מתרחם עליו, אומר, מה, ונגיד עוד שהילד הזה עוד נכנס לחובות, ולקח הלוואות, ורודפים אחר בשוק האפור, וסיפורים בילדים, אז האבא אומר, אין בעיה, עזוב, אני אשלם לך את החובות. ואז מה הוא בעצם עשה? הוא גרם לילד לא לעבוד. אם הוא היה אומר, אני לא אשלם את החובות, שירדפו אחר בשוק האפור, הוא יברח לחול, הוא יתאמץ לעבוד, יחזיר את החובות, ואז אולי הוא יעבוד, ואולי יצא ממנו משהו. נכון, או שהוא יעקוד, אז זה בדיוק הקטע, אולי הוא לא ישרוד, אולי הוא יקרה לעשות עצמו משהו. אתה אומר, לא, אני אעזור לו.
כי לך תדעי, נסמוך עליו, עד שהוא ייקח אחריות, זה עוד הרבה שנים ייקח. אז טל עוזר לו, ואז בעצם נשאר המצב הקבוע שלו. זה בדיוק הסיפור, אותו דבר. אז הוא רוצה להתקדם, אבל הוא אומר, מה אכפת לי? יש מישהו שמשלם את החובות, מה אכפת לי? אז הוא יודעת. שבעצם כל מה ש... ברגע שאני מבינה, אז אני מחזק את השכל. ובעצם את השכל, את המחשבות, אני לא פורצת את זה. אני לא... וגם אם את לא מבינה, את בשכל. איך? את בכל מקרה בשכל. זה בעיה עוד יותר חמורה. זה לא שאם את מנסה להבין אותי את בשכל, אני בכל מקרה בשכל, אם תגיד לי לא רוצה להבין אותו, אז תביני מה קורה, אז את בסבל אחר. נכון. כאילו, את בכל מקרה בשכל, זה לא שאתה נכון, עכשיו בגלל שאני לומדת את הספר של אליעד, אני יותר, אני עכשיו נהיית בשכל. לא, אני מחזקת. לא, זה, אולי זה יותר נכון, אולי זה יותר טוב, אבל בכל מקרה את בשכל, אז אם לא תקריא את זה, תעשי משהו אחר, אז את בשכל אחר. נכון. אתה מחזק את שכל אחר. אז בעצם, נשאלת השאלה? באמת, איך? עכשיו יש כמו תמיד שתי תשובות לשאלה, שלוש תשובות. תשובה אחת אומרת, זה המצב והוא מושלם איכשהו, זו תשובה ראשונה. למה? ככה מושלם, לא מתאים לך? תתלונן. אין למי? זה המצב. יש בעצם פרדוקס שאין לו פתרון. תשובה אחת אומרת, תקשיב, זה המצב, וטוב שכך. כי אם היה לו פתרון, אמרתי וטוב שכך, לא אמרתי זה מה יש. עכשיו אני אסביר אפילו מה טוב בו. כי אם הייתה לבעיה הזאת פתרון, כולם היו רצים לפתרון, וכולם היו באחדות.